כשאדם לוקח את אותניה, בעל התניא אומר, אני בעל חוב שלך. והצדיקים לא אוהבים נשארים חובות, יש להם בעיה עם זה. אינם נשארים חייבים, קראת לו חייב לענות לך. בכל אוטו חייב שיהיה תניא. כל בית, כל בית שיהיה לך כמספר ילדים בלי הנהלה. אבל כמה זה עולה בחלומות, אני לא שאלתי אף פעם. אבל כמה משפיע עליך, כמו הבית גם תגנה אותו. כשאדם לומד חסידות, הוא לומד פנימיות הקבלה. זה גם קבלה, זה גם קדושה וטהרה והשפעות שנשפע באדם. בפרט לימוד התניא, שזה ספר שנותן לאדם קדושה והשפעות טובות והרבה ישועות וניסים. כמה שורות בתניא מאיר אפילו את העיר שלומדים בה את התניא. לימוד הספר הקדוש התניא. Der Chidush Niflo beeglim den Zipper ha-Yudur Puchsidim. Abschas mod gebraucht dem Sefer Atani zu Reblevitzer Baditschewe. Hat gesagt, Kamo Godel, die Gräßkeit von der Minien, hat genommen den Meiler, Mebischen, Rasei Gräß und reingestellt in einer kleinen Sefer. Israel, for me and the Jewish community, of the beginning of the first copy of Tanya published in Flint, Michigan. The text is published for the benefit of many, not to be put on the shelves, but to be put in the heart. And God will. And to arise in the heart, it must go to the brain and to the seichel, to the mind also. כל אחד ואחד מאיתנו יכול להאיר את העולם בדרך שלו. ללכת עם האמת שלו עד הסוף ולא לפחד מכלום. כמו בעל התניא. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו.